יותר חזק. עבודה מצוינת שם של דנקן אליהו, צריך לסגור את זה וסוגר. אני חושב שהאוהדים מאוד מרוצים מזה שניצחנו, ומזה שאנחנו צריכים לשחק כדורסל טוב, יותר טוב, אני חושב שזה יבוא עם הזמן, עם הביטחון. אני חושב שהיום היו מהלכים, אתם מבינים קצת, שעם קצת יותר ביטחון, עם קצת יותר רצף של ניצחונות, או... בוא נגיד ככה, שאנחנו לא בתקופה כזו, אני חושב שזה, שהיינו עושים את הסלים האלה. אני חושב שמבחינתנו הסימן היום היה הגנתית, 67 נקודות. זה המפתח מבחינתנו למשחק הזה. עמדנו פה, וזהו, אנחנו צריכים להמשיך על הדרך הזה.